ברוכים הבאים לסמי אופר. שוב ברוכים הבאים, אחרי שכבר דיברנו על החום והלחות, נשאר לדבר על כדורגל, ויש הרבה מזה בשבוע האחרון, מאז המשחק בסלובקיה. מדברים במכבי חיפה על איך יוצאים שעננות קלה, אם יש כזו או אין, אחרי ניצחון בחוץ, במוקדמות ליגת האלופות, צריך לבוא הביתה ולסגור עניין, וגם זו משימה מבחינה מנטלית לא פשוטה. אז כאן, ה-2-1 מהמשחק הקודם, מכבי חיפה מול סלובן ברטיסלבה, פייבוריטית, אולי אפילו ברורה, אבל זה עדיין לא מספיק. 90 דקות יתחילו מיד בקרב על הפלייאוף מול יאנג בויז. הכדור טוב למרכז, איתמר ניצן לוקח את זה, מסוכן. הנה, אתה יודע מה, פרולוג, 3 דקות ראשונות שממחישות לנו, וזה לא טיול. והנה שוב פרסגיה, יוצא קדימה, יש לו את זוברו בצד שמאל, נתיים לא משתפים יותר מדי, צד שמאל של ההתקפה הסלובקית, הכדור של לובד, ולובד ילך אל המרכז את צ'אבריץ', צ'אבריץ' נוגח את זה, איתמר ניצן מציל, אבל זה עוד לא נגמר, בהזדמנות, מורחקת, יש כאן קרן, יש כאן קבוצה עדיפה, וזו האורחת, ואנחנו צריכים להיזהר. אין עבירה, פאוסון אומר תמשיכו, אז הכדור מגיע לג'אבר וזה הולך החוצה. אלי מוחמד מגיש את זה, ג'אבר, הנה סבא ופיירו, ג'אבר מקבל את הכדור, פיירו רוצה את זה, הכדור מורחק, סבא, פיירו, וזה, זה כלום, זה לא, איזו התקפה נהדרת שמסתיימת בלא כלום. בעיקר חבל, פיירו לא בדיוק בעט הכדור, הוא די דחף אותו, ההחלטה של סבא פה אדירה לגלגל את הכדור לג'אבר, ג'אבר עם כדור עמוק מדי. והנה בינתיים זוברו, רוצה את הראשון לסלובקים, זוברו מזווית קשה, מעביר למרכז, או בעט, בכל מקרה, זה לא שער. פעולה טובה של זוברו, פחות טובה של ההגנה של מכבי חיפה. מכבי חיפה רוצה את ה-1-0 כאן להגדיל את הפער לשני שערים. חזיזה, יש לו שטח, ומעביר את הכדור טוב. פיירו ממתין במרכז, זה נגיחה! פרנצי פיירו, מוקדמות ליגת האלופות, זה המפעל שלו. כאן הוא חוגג, בקיץ הוא לוהט, בקיץ הוא חם, גם בקיץ הזה, 1-0 מכבי חיפה של פיירו. האיש הלחות לא מפריע לו. כדור של גולדברג, קורנו עכשיו. ג'אבר נכנס לרחבה, קורנו מוצא את סבא. סבא פעיל מאוד, סבא משאיר כדור טוב, ג'אבר, שרי, איזה סיבוב! עדיפה, עוד ניסיון! זה לא נכנס, עוד התקפה נהדרת של מכבי חיפה, דיה סבא ביכולת נהדרת, ג'אבר חם ושרי, איזה סיבוב. אבל ההחלטה של שרי הפעם לא הייתה טובה. שרי הולך לאמצע, פיירו, שרי, סבא! ככה משחקים כדורגל, טיקי טקה, פס ועוד פס, ומכבי חיפה בדרך אל פלייאוף ליגת האלופות. כדורגל נפלא, חזיזה איטית בצד אחד, אבל שרי דרך המרכז, פיירו, דיה סבא, סבא במשחק נהדר, וזה מה שקורה כשיש ביטחון, סבא חוזר. הנה אבו בקרי, קוצ'קה, כדור טוב, אין שם נבדל, פאוצ'ק בועט, ניצן לוקח גם את זה. גולדברג שרי, זה איבוד מיותר, וזו יציאה קדימה. ואבו בקרי בועט החוצה, אבל עוד התקפה, עוד ניסיון. ההגנה של מכבי חיפה, יותר נכון, הגישור של מכבי חיפה מאפשר לקבוצה שמימו להגיע יותר ויותר. חלילי, זה הולך אל שרי, דין דוד שם יחד איתו. שרי, דין דוד רוצה את הכדור, מסתובב נהדר ומבקיע, לא! חבל. מסתובב כל כך יפה, אבל החלטה טכנית בסוף, עם המלא במקום עם הפס. הוא יודע לעשות את זה גם עם העקב. זה טוב, וזה שער. זה שער, סלובן ברטיסלבה מענישה את מכבי חיפה על הגארביץ' טיים המתמשך שהציגה לנו כאן במחצית הזו. זה עדיין רחוק מבחינת סלובן ברטיסלבה, אבל בואו,
ניזהר. מרקו טוליץ'. ועוד משחק שמכבי חיפה סופגת וחבל. עכשיו שרי, מסתובב. כבר לא יכול לבעוט, יכול למסור, דוד שם, הנה הביתה! שער! שלוש אחת, מכבי חיפה! סוגרת, סופית, רשמית, את סיפור הפלייאוף שלה, פלייאוף ליגת האלופות. בשבוע הבא כאן, יאנג בויז מגיעה לביקור, מכבי חיפה עושה את זה בגדול עם 5-2 על סלובן ברטיסלבה, היא גדולה עליה והיא עושה את זה. המשחק נגמר, מוקדמות ליגת האלופות, מכבי חיפה ממשיכה לדהור קדימה, ממשיכה להרשים, ממשיכה להפקיע, ועכשיו הפלייאוף מגיע, יאנג בויז תגיע לכאן. בשבוע הבא, מכבי חיפה מול יאנג בויז, שני משחקים על מקום בליגת האלופות.